בטענות עד חצי מטר. אז אנחנו מקבלים כאן את סדרת החופמאים, שזו סדרה ענפה מאוד, יש המון המון מינים, אנחנו רואים שם להקה של סייפנים שחורים לבנים. יפה לראות בסדרה הזאת שכל ציפור התאימה את עצמה לאכול בעמודת המים לפי אורך המקור וצורת המקור ואורך פיסת הרגל. סייפנים, המקור שלהם סולד כלפי מעלה, הם אוכלים חרקי מים על פני המים, לפעמים מצליחים לצוד דגיגים קטנים, גם התמירונים מלקטים מפני המים. אם הייתם רואים חרטומיות או ביצניות, הן ממש תחובות את המקור עד לקרקעית. לחרטומיות אפילו יש אברי חישה בקצה המקור. אז יפה לראות שכל ציפור התאימה את עצמה והן לא מתחרות. ליד המגלנים, מצד שמאל, יש להקה של חופמאים שנקראת לוחמים. אנחנו מקבלים אותם כאן בלבוש החורף שהוא פחות בולט. הם יעזבו אותנו בקרוב ויקננו באירופה. הם נקראים לוחמים. הסחרים יוצרים זירות לוחמה ורוקדים שם, נלחמים אחד עם השני ועוטים נוצות, הם נראים כמו צ'יף אינדיאני, אף זכר לא דומה לשני דרך אגב, זה מדהים לראות. וכשהם עפים, יפה לראות שהם עפים, מי שמכיר תעופה של זרזירים, הם עפים כגוף אחד במפגני אוויר.